תודה רבה, אדוני היושב-ראש. אנחנו לפני זמן לא רב ראינו כאן מופע אימים הזוי ומוזר של מי שקוראת לעצמה שרת משפטים בישראל ויכולה הייתה להיכתב בין דפיו של הספר 1984 של אורוול, שאמר שאמת היא שקר, בורות היא ידע, מלחמה היא שלום, ולפי איילת שקד שקיפות היא הסתרה וחיסיון. אני מזמן לא ראיתי מופע צביעות וצדקנות מוזר שכזה, שבו שרה, במקום להסביר את החוק שאין אות אחת להתגאות בו, בוחרת להתגולל שוב, יש לציין, בפעם המי יודע כמה, דווקא על השמאל ועל חברי הכנסת מהשמאל שיושבים כאן, כאילו בהם כל רע, בעוד שהיא תובלת ושרץ בידה, מפני שהחוק שהיא מכנה אותו חוק השקיפות הוא חוק פוליטי, הוא חוק רודף, הוא חוק מסית, הוא חוק מסמן, והוא חוק שאין לו מקום בספר החוקים של אף מדינה דמוקרטית. מה אומרת לנו השרה שקד, ומה אומרים לנו שרי הימין וחברי הכנסת והממשלה בזמן האחרון? מה אתם רוצים? שקיפות. הרי ערך אחרי ערך, הימין הקיצוני הולך אחרי ערכים מוגנים בחברה הישראלית, שדרך אגב לא היה אמור להיות להם שום קשר לשמאל וימין, ונושא את שמם לשווא. זה מתחיל עם דמוקרטיה, שבשם הדמוקרטיה רודפים מיעוט, זה עובר לשקיפות, שבשם השקיפות נותנים הכשר לחיסיון ולהסתרה של עמותות שאנחנו רוצים ביקרם, וזה המקום כאן לפתוח סוגריים ולהגיד, אתם לא תאמינו חברות וחברים, אותן עמותות שיפגעו מהחוק הזה, כולן עמותות שמאל ועמותות זכויות אדם ועמותות שחותרות לשלום, מקורות המימון שלהם גלויים, הם שקופים, הם מופיעים באתר האינטרנט של הארגונים עצמם, ואם זה לא מספיק, הם מופיעים באתר רשם העמותות, יחידה של משרד המשפטים, שהשרה המופקדת עליו עמדה כאן לפני כמה דקות וגלגלה עיניים לשמיים. לעומת זאת, ואני יודעת שאתם הולכים עכשיו ליפול מהכיסא, עמותות הימין, מחל מאם תרצו ועד אלעד ועד מתיישבי השומרון ומי לא, תחזיקו חזק, מקורות המימון שלהם חסויים. לפי תחקיר שלום עכשיו, מקורות המימון, למעלה מ-90% ממקורות המימון של שלל עמותות ימין מרכזיות חסויים. הם פונים לרשם העמותות ומקבלים חיסיון על מקורות המימון שלהם. אני יודעת שאתם לא מאמינים לזה, אבל זאת האמת, וזה המחנה הפוליטי שבשמו שרת המשפטים עומדת כאן ובלי בושה מדברת על שקיפות. איך לא רועדות לה הידיים? איך היא לא מתביישת? אני לא מצליחה להבין איך כסף שמגיע ממדינות ידידותיות לישראל, מדינות ש-30% מהייצוא של מדינת ישראל מכוון אליהם, ואני רוצה כאן לראות את שר הכלכלה ואת שר האוצר מנסים לצאת נגד מדינות שכלכלת ישראל נשענת עליהן, ולעומת זאת מגיעים ממחנה פוליטי שעשה את הקריירה שלו על הסתה, על גזענות, תחת מעטה של חיסיון והסתרה. אם זה לא בושה, אני לא יודעת מה זה כן. תודה. תודה לחברת הכנסת תמר זנדברג.